אנחנו פתחנו את שבוע החינוך בפתח תקווה, והרצל זאת אחת הדוגמאות שאנחנו מריצים יחד עם אופר כבר שלוש שנים, כשאנחנו מחפשים כל פעם את אותם בני הנוער שיש להם סיפורים מעוררי השראה, כדי לעורר בכם איזושהי מחשבה אחרת. דוד זכה השנה בפרס שר החינוך לנוער מתנדב. ביחד עם הפתמו, הם יזמו עם פרויקט ייחודי שבו הם חונכים ומלווים נוער צעיר בפתח תקווה. אז אספנו כמה חבר'ה, הקמנו קבוצה, ישבנו במעגל, דיברנו, פתחנו הכל, פעם בשבוע מדברים פה, על הכל, על סמים, על אלכוהול, על לחץ חברתי. הובלנו שיח עם בני נוער במעגלי שיחה, נפגשים פעם בשבוע, נמצאים בקשר גם בין המפגשים, כמו אחים גדולים, נמצאים שם בשביל להקשיב, ואפשר לצאת מכל מצב. זה בידיים שלנו. בואו נושיט יד לאחר. זה בידיים שלנו. שיעור בשינוי דעה. אלירן בן יאיר, בבקשה. אז אתם מסתובבים לכם בשדה תעופה, קוברים בין החנויות, מסתכלים, אולי אפילו קונים משהו. מה הסתבר לכם? שהמוכר שממנו בסך הכל רציתם לקנות בקבוק מים הוא ערבי מוסלמי שגדל כל החיים שלו במרוקו ולמד איך לשנוא יהודים, למד על זה שלמדינת ישראל אין זכות להתקיים, למד על זה שאנחנו היהודים רוצחים מוסלמים, פלסטינים, אנשים מעזה ושונאים כל אדם שהוא לא הם. התחלתי איתו סוג של דיון, פתאום הוא אומר לי שהוא נורא נורא שמח שהוא מדבר איתי ושאם כל היהודים כמוני הוא קצת שינה את דעתו. ואני הייתי נורא נבוך מהסיטואציה הזאת, אבל גם נורא שמחתי, ידעתי שהצלחתי לשנות משהו בגישה שלו כלפיי וכלפי ישראל. ענבל תהיה בת 18 בעוד חודש, היה לה חלום להיות מאפרת מקצועית והיום היא כזו. למה אני הגעתי לאיפור? הגעתי לאיפור בשביל לעשות טוב לאנשים, ואני יכולה לעשות טוב לאנשים בהרבה מאוד דרכים, אבל אין דבר מדהים כמו לראות את החיוך של כלה ביום החתונה שלה, כמו לראות חיוך של נערה חולת סרטן שהגעתי לשמח במחלקה האונקולוגית בתל השומר. זאת אומרת, יש דברים מדהימים שאני יכולה בעצם לעשות ולעזור ולעשות טוב איתם לאחרים. אני שלי, באתי לפה כל הדרך מאשקלון, והסיפור שלי מתחיל בזה שנולדתי בכף ידי השמאלית, אבל דוקטור שוטלן הוא מלאך שנשלח אליי וקיבלתי יד. היד הראשונה שלי היא ממש פה איתי, משם הכל נהפך להיות מהיר יותר. פתאום איבדתי את פחד הבמה שלי, התחלתי לדבר בכל מיני מקומות, פנו אליי מהנדסים, אנשי תוכנות שרצו לעבוד איתי. פתאום לא הייתי הילדה הביישנית והמוסלמת שהייתי לפני לא הרבה זמן. יצאתי מהמקום החשוב הזה. חבר'ה, בואו ניקח את החיים לשתי ידיים. תודה רבה לכם.